אנו ברוכים הבאים למשחק השני בין יובל שוט לבין פיור בראונד אוף 8 של הנום גיימינג וויקלי השני בדרך לגמר על הרבה כסף, 600 שקלים. נייס איקספול ברו, יובל שוט מתחיל עם הבי-אם. מה קורה זה נוביס? וואלה, הכל טוב, דווקא אני אוהב אנשים שעושים ספייס. או, יפה. You cheese me all the time. אני מת על פיור, אני מת עליו. חבר'ה, תקשיבו, צ'יז זה חלק מהמשחק. אין מה לעשות, כן. ולמה אני אומר שזה חלק מהמשחק? כי זה דבר שאפשר לעצור. תכלס, בינינו, יובל יכל לעצור את זה. אם הוא היה עושה את המהלכים הנכונים, הוא היה עוצר את זה. יש דרכים לזהות את זה, יש דרכים לזה. נכון שצ'יז זה מסריח, בגלל אנחנו קוראים לזה צ'יז. ונכון... נכון שזה עובד הרבה על מזל, אבל אפשר לעצור את זה, וזה עוד, זה מעניין, זה עושה את המשחק מעניין, אם אתם רוצים לסייקו על מקרו גיימס זה לא יהיה מעניין, אבל זה גם נחמד שיש קצת דיבורים. נכון. זה עושה את זה מעניין יותר. כן, כן, אם יש קצת יריבות וקצת זריקת מילים אחד על השני, זה מגניב, אין ספק, זה גם מה שהופך את ה... משחקים נגיד שתמיד יש את איידרה ודברים כאלה ליותר מעניין ודברים כאלה. בכל מקרה אנחנו רואים שפיור הולך פה על 14 גס 14 פול לפי איך זה הרושם שנוצר. בקיצור, יובל שוט הולך פה על הוול אוף הסטנדרטי, משחק נראה יותר נורמלי מהקודם, שזה גם משהו מעניין שאני רוצה לראות. באמת מעניין אותי איך ה... תראה מה קורה כאן, יובל שוט לא לקח גז, הוא לקח את הפיילון שני, הוא לקח את הגז עכשיו, מעניין למה הוא עושה את זה. אולי הוא רוצה שיהיה לו יתרון מינרלי בשביל אקספנשן, או נראה שהוא לוקח גז שני עכשיו, שתי גזים במכה אחת. כן. אז בעצם הוא רוצה שיהיה לו יותר גז, פשוט בסיבון אחר הוא מתחיל את הגז. כן, מעניין, זה באמת שני גז מאוד מוקדם. כן, בדרך כלל אתה לוקח גז ב-14, ואז אתה... עושה את הסייבר קור שלך, ואחרי הסייבר קור אתה יודע, אתה מוציא, נותן את הגז השני. מה שקרה עכשיו זה שהגז בערך יהיה לו, אתה יודע מה? בסוף יהיה לו אותו גז, אותו כמות גז. וואלה. כן, אתה יודע מה? זה לא כזה שינוי משמעותי. סבבה. טוב, אז הנה פיור עוד שנייה כנראה ינסה להרים את האקספנשן שלו. אני לא רואה סיבה שלו, יש לו טלינגים בחוץ. הוא עוד מעט על 200 מינרלים, בטח הדרון יצא לשם בכל רגע, הוא רואה שאין פה פיילון, אין פה כלום. יובל שוט מחזיר את הפרופ שלו לאמצע המפה כרגע, ועוד מעט יצטרך לברוח שוב. והמשחק שוב, בינתיים נראה סטנדרטי. יש לנו פה את הוול של יובל שוט סגור לגמרי, עם פיילון כאן קרוב כדי שהוא יוכל לעשות וורפינים למטה כנראה. זה מעיד על משהו פיילון כזה? בחירה של השחקן, okay. מידל בדיוק מה שאמרת, תכלס, הוא יכול לעשות וורפין למטה. האמת שאם הוא היה רוצה לעשות וורפין למטה, היה מיקום יותר טוב לפיילון, קצת יותר בבליטה הזאת שמתחת. כן. Okay. אבל הוא כנראה הולך על פסט אקספנשן סטנדרטי, 3-8, פיור. בוא נדבר שנייה על הבליט של פיור, הוא לקח, הוא בחר את זאגינג ספיד, מה שייתן לו שליטה מוקדמת על המפה, שזה מאוד טוב המפה הזאת, נכון. במיוחד המפה ש... האמצע הוא כל כך קטן, אז אפשר עם זגלינג ספיד לחסום כל סקאוט אפשרי. חוץ מזה, הוא ירצה לחסל את הסלעים שמובילים לשלישי של יובל, כדי שיובל לא יוכל לקחת אותו בקלות. והוא משאיר דרון אחד, כדי שיהיה לו טיימינג ללר. שים לב שיש לו דרון אחד שלוקח גז. כן. זדנתי, הוא יכול לעשות ככה לר מתי שבא לו, למקרה שהוא מזהה משהו, נניח עכשיו הוא רואה דארק טמפלר, שהוא נכנס עם הזג מהבסיס. וואו, איך הוא הכניס אותו? פישול של יובל, כן, הבסיס, וזה מצוין, הוא רואה הכל, ועכשיו הוא פשוט יכול להגיב איך שבא לו. כן, זה מצוין, גם עם קצת מייקרו, הזרינג הזה אפילו יהרוג פה פרוב. לא, הנה, מצליח להציל אותו. מה שהתחלתי להגיד, שהזרינג הזה יכול להסתובב פה עד שיצא איזשהו סטוקר, וזה באמת די הרבה זמן. יכול לברוח כן. מהכל עד אז. כן, הוא, הכל תלוי בפיור, במולטיטסק שלו. הנה עכשיו האמת שאנחנו רואים שסנטריג דווקא כנראה תרוג את הלינג הזה, אבל עדיין המון מידע הוא ראה פה, הגייטים של יובל שוט עולים, אם מסתכלים שנייה בצד של פיור, נראה שהוא חוקר פלוס אחד מהיר, אני מריח צרפתים, וכן, לא, זה אחלה סגנון, אין מה להגיד.
בינתיים הפורג' יורד למטה, עוד פיילון כאן כדי לצמצם את הסרפס אריה, שזה גם משהו מגניב, והפושארט הסטנדרטי כדי לנסות להפחיד את ביור, ובוא נראה אם זה באמת משפיע עליו. האמת שהוא מוציא כבר עכשיו 8 לינגים. פוש נורא מסוכן מהצד של יובל, הוא הולך, תראה ששים לב שהוא לא הולך קרוב לשום קיר. כן. יש לו רק 5 סנטריז וזלות אחד, אין לו הרבה זלותים, זאת אומרת. כן, לא נזק כמעט. אבל הנה, הוא עושה פה פיילון קדמי. וואי, יובל, אני כבר רואה עתיד רע מאוד להתקפה הזאת. הוא חייב להצמד לקיר, זה רגע אם יכולים לעשות אותו סיראונד בלי בעיה עם זה. עכשיו הוא מוסיף עוד סנטריז, המצב שלו יותר טוב. אבל אני לא מאמין שזה עשה נזק, כספיין קרולר. כן, אין לו DPS פה, שני סטוקרים באים מאחורה, אין לו כסף כמעט לוורפינים, זה בחירה מאוד מעניינת ולא בקטע טוב. הנה הלינגים נכנסים, הוא חוסם את הלינגים שבאים מהמיין, זה נחמד, פוספילדים לא רעים פה, אבל הנה הזלות שלו מת, מה שאומר שאפילו הדרונים עושים פה הרבה נזק לסנטריז, בינתיים הוא עושה די הרבה נזק האמת. פיור מפשל, הוא במקום להילחם ליד הספיינקרולר, הוא שלח את הדרונים שלו, זה בדיוק מה שיובל שהוא צריך. אבל כן, העניין של יובל שוט נגמר הפורספילדים והוא אפילו איבד כמה סנטריז ככה שפיור נראה לא יותר מדי גרוע. אם נסתכל באינקאם נראה שדווקא כן, הוא בתשע עובדים אחורה ויובל שוט מבין את זה וחוזר אחורה ו... הם די שווים כי עכשיו... כן, אבל אם הוא יתפוס אותו עם הלינגים זה יהיה הרבה פחות שווה. כן, הנה הוא תופס אותו, פורספילדים של קצת עוזרים לסרפס אריה שוב בשביל הזלוטים שלא יעשה ראונד, אבל הנה הזלוטים מתים ובלי סנטריז עכשיו בבסיס, הוא מנסה להרים קנון אבל אני לא חושב שזה יהיה בזמן, יש פה המון לינגים, פורספילדים מתבזבזים פה, הוא יכול ללכת מסביב פשוט, הנה או פורספילד אחרון אשכרה עושה משהו, אבל הנה הלינגים מתחילים לעבוד על הפרובים. כן, שילך על הפרובים, יעשה את המייקרו הולד פוזישן עם הזרגלינגים במינרל ליין, זה עדיף לו להקריב את הזרגלינגים האלה בשביל פרובים. כרגע הוא עושה בדיוק מה שהוא צריך, הוא מחזיר לעצמו את הדרונים, ועכשיו הוא ביתרון בדרונים, מה שהיה בזה, הוא רק לא חיסל את הפיילון. כן, הנה זה עוד שנייה. הנה עכשיו הוא עובד את זה. אני מצפה מפיור שיקח כבר את הבסיס השלישי שלו. כן. בזמן הקרוב, כרגע זה לא נראה שזה הולך לקרות, כי הוא צריך להשבית את הסלעים. כן, אבל יש לו הרבה לינגים, אז זה לא יהיה יותר מדי זמן. הלאר שלו עוד שנייה נגמר, בוא נראה אם הוא הולך על איזשהו טק מעניין. אנחנו רואים שפלוס אחד מישראל הטק הוא חקר, זה מעניין. יש לו רואות שהוא אורן, אבל הוא... טוב, הוא כנראה חושב על היידרז או משהו. אם הייתי... אוי, עכשיו... אולי הזרגלינגים האלה יעשו רן ביי, כמה פורספילדים, זרגלינג אחד מת. כן, האמת שאולי יהיה פה איזשהו דיני לבסיס השלישי שלו, שהוא שוב הוא ליד הרוקס ככה פתוח. אם יובל שוט ישים לב לזה, אז זה באמת יקרה. יש פה שלושה ספיין קולרים, הלינגים חוזרים, יובל שוט לא רוצה להילחם פה. הנה, הזלוטים עדיין בטווח של הספיין קולרים. הספיין קולרים עושים די הרבה נזק לזלוטים, רואוצ'ים ולינגים בדרך. הנה, נראה לי שיובל שוט, הוא קלט את הבסיס הזה, הוא צריך להתקיף אותו. כן, הוא יתקיף אותו עוד מעט, כנראה שהוא פשוט עסוק בבסיס המרכזי שלו. לא, הנה הוא מתקיף לתוך הספיינקולרים עוד פעם. הרואוצ'ים שיצאו משנים ועושים הרבה נזר, קורגים פה סנטריס, פורספילדים לא רעים בכלל, אבל האמת אני לא בטוח אם פיור יכול לעצור את זה. אני לא מבין. זה לא ברור. טוב, עם הספיינקולרים כנראה שכן. כן, ספיינקרולרים עושים את העבודה, אני לא מבין מה ההתעקשות של יובל שוט לילה, וואי, ביטול לא הכרחי, כן מצד ביור, בדיוק כשיוצאים לו עוד רואוצ'ים וליובל שוט אין צבא. כן, הוא נלחץ. הדבר הזה יכול לשנות את המשחק, רגע הוא ביטל אקסטנשן ליד הגולד שהיה אמור להיבנות לגמרי ואז היה ביתרון מטורף, אולי זה מה שיחזיר את יובל, לא יודע. דרך אגב, אני רוצה לדבר על התקפה הראשונה של יובל שנייה, למרות שיש כאן קרב נחמד בזה. לפיור האמת, אין פה מספיק רואוצ'ים, הלינגים נכנסים, הוא בבית כמה, הוא צריך לצאת מפה, אני חושב. פוספידים מאוד טובים של יובל, באמצע המרכז, זה אחלה מקום לזר להילחם דווקא. כן. אין שום צ'ור, ויובל הולך לשלם את זה, זה גדול, לא משנה כמה פוספידים טובים הוא יעשה, המטרף בסריה זה לא יעזור, הוא מפסיד את הסנטרים שלו. המשחק הזה מדרדר מרגע לדודלי. את המצב של יובל שהמקרו שלו דווקא די טוב, אבל... כן, לא, משהו התחרבש פה. הוא עשה אובר אקסטנשן.
ומה שטוב באמת ליובל זה שהמקרו של פיור לא... לא בשמיים כרגע, כן. בשמיים, יש הרבה אנרגיה לקווינים, אין יותר מדי קריפ ספרד, ואין עוד אקפנשן, שזה מה שחשוב. כן, שניים בדרך, אחת מהם שוב זה המקרו הזה בגולד, אבל יכול להיות שהוא פשוט יבנה כבר בגולד עם הכמות הזאת של מינרלים שיש לו. זה מקפנשן, כן, עדיף כבר לבנות בגולד, כי... לא, הנה, הוא בונה עוד מקרו האץ'. וואו, זהו, לא, עכשיו, אני לא מבין, למה הוא לא לוקח את האט שהוא עשה שמה ובונה אותה בגולד? לא ברור, שוב, נראה לי זה, אתה יודע, בתוך משחק, הנה הוא עושה עוד אחד. טוב, תשמע, האטשרי זה טוב. האטשרי זה טוב, בהחלט הוא לא יצטרך לעשות מייקרו, הוא לא יצטרך לעשות הרבה מקרו עם אינג'קטינג. יש לי שאלה על זונוביס. למה הוא בונה קורפטורים? עכשיו. קורפטורים. אולי, יכול להיות שהוא ראה אימורטלים ואז אמר טוב עוד שנייה יהיה קולוסוסים, אבל הוא לא ידע את זה באמת. נראה לי שהוא לא... זה הסיבה היחידה. לא, הנה, הנה, הוא עושה סקאוט. פה למטה יש לו אוברלורד, אז הוא ראה את זה, סבבה. האמת שכרגע יש לו הרבה רואוצ'ים, אבל הצבא של יובה שלו נראה לא רע נגד רואוצ'ים. יכול להיות שהוא יוכל לעשות פה די הרבה לחץ. בארמי סופליי, פיור מוביל ב-13, לא יותר מדי. אין, אבל העניין הוא של יובל שוט אין יותר מדי פורסיטים. יש לו רק לאינגייג'מנט אחד כזה. כן, העיבוד הסנטרי שלו בהתחלה, הוא מקריב את הרואוץ', כאילו זה הלינק, אתה מכיר שאתה שולח את הלינק הזה, כמו של הפרוטוס, הוא שלח את הרואוץ', זה כמו לשלח את הקווין. שלח את הקווין כזה לראות מה קורה. כן. זה המוזר. אבל בכל מקרה, ברגע שיצאו הלינגים הוא יהיה בסדר גמור, כי בעצם הצבא של יובל שוט חלש מול לינגים בגלל שאין לו מספיק פורס בילדים, ויש מספיק לינגים כרגע. כן. השאלה מה יקרה שיהיה קולוסוס. כן, זה... יש שלוש קורפטורים, זה... או, אתה יודע, לכאן ולכאן, משחק הולך על יותר מקרומות. דרך אגב, אני רוצה לדבר על ההתחלה שלא צריך לדבר עליה, אני מההתחלה רוצה לדבר על זה. כן. היה התקפה של יובל בהתחלה, והוא בחר לשים פורג' לפני שהוא עשה את התקפה שלו. עכשיו, במקום הפורג' הזה, הוא יכל לוותר על שתי פרובים והפורג', והיה לו מספיק בשביל שתי גטווים. ואז שהוא היה תוקף, היה לו חמש גטוויז והסנטרי. תחשבו מה היה קורה שם עם הפיילון, עם כל הסנטרים שהיה לו, אם היה לו חמש גטוויז. התקפה הייתה הרבה יותר טובה והרבה יותר חזקה, ובטוח, ולדעתי פיור היה מפסיד. כן. זה, אם אתה שואל אותי, וזה כל ההבדל. אתה חושב שאתה רוצה להתקיף בהתחלה? אל תבנה פורג'. אתה חושב שאתה רוצה לגונן בהתחלה? תבנה פורג'. אתה צריך... בונים לא אוטומטי. אני יודע שהבנייה של הפורג' היא באה אוטומטית להרבה שחקני פרוטוס. תחשבו מה אתם רוצים לעשות עם הצבא שלכם. כן, כמה מיוטז של פיור נכנסות עכשיו לבסיס הראשי של יובל שוט. הוא נלחם בקנונים, אני לא בטוח עד כמה זה החלטה טובה. טוב, האמת זה דווקא לא רע, הוא איבד איזה מיוטה אחת. לא נורא מדי, אולי יערוג פה את הקולוסוס טק שזה יהיה די גדול, השליטה שלו לא משהו כרגע, אבל אנחנו רואים שיובל שוט נכנס להתקיף, פיור לא שם לב ומאבד כמה רואוצ'ים מיותרים, הנה עכשיו הוא שולף את כל הכוחות שלו, פורספילדים, לא בזמן, או שכן, לא בטוח מי ייקח את הקרב הזה, יובל שוט נראה שהוא מוביל דווקא. כן, יובל שוט, וואי, זה כל כך גבולי. זה גבולי, אבל יש יוטות שהם מגיעות. נשכח את זה, ואין שום דבר נגד אוויר כרגע. כן, ווואלה... פורספילדים טיפה יותר טובים, וזה היה נראה אחרת לגמרי, אה? כן, הקולוסוס יכל להרים את הלייזרים שלו למעלה ולהרוג את כל מיוטות במכה אחת, אבל הוא סיפר על... וכאילו, הוא קוצץ להם את הכנפיים, פשוט הם נחתכות לשתיים, כמו זבובים כאלה מעצבנים. כן, מזל שזה לא קורה. טוב, ברגע שפרוטוס מפסיד את הדפבול שלו במיד גיים, ו... כן. לא יודע. המשחק די גמור, אלא אם כן באמת יהיה כאן טעות אדירה של זה. כן, רואוצ'ים נכנסים פה, הרואוצ'ים האלה מפחידים, הם יהרגו פה את הפורג' כנראה שזה דבר טוב מאוד, יבטלו פה את הפלוס 2 וופנס וכנראה ילכו אחורה, בדיוק מה שהם עושים. ולברוח, אין לו סיבה להילחם, קח את המפה, לך, קח את הגרייט אספייר, הוא בדרך, מוציא עכשיו את כל הטק שבא לו בעולם. פיור שחקן שלא יצא לי הרבה לראות, אבל אני רואה שהוא שחקן מצוין, הוא מתמודד עם, אתה יודע, השחקנים, יובל הוא 700 במאסטרס, זה די גבוה, זה מאוד גבוה אפילו. נראה לי בטופ 300 או 200. מאסטרס זה לא בהליכה ו... לא צחוק. כן, ופיור הוא... אתה יודע מה? לא עם יותר מדי קושי גם.
כן. לא יותר מדי קושי. הוא כן... כן הקטעים של לחץ, אבל... רואים שהוא יודע מה הוא עושה. יובל כן, שעוד אבל... הולך לנסות לעשות פה פוש אחרון. הוא די מפחיד... טוב, לא, יש מספיק ground forces לפיור כדי לעצור את זה. לינגן באים מכל הכיוונים, הוא עוד שנייה התקיף את זה. הנה, הוא בוחר את כל היחידות שלו. נכנס פה לסיראונד, פורס פילדים עדיין לא הכי טובים. קצת יותר טובים הפעם האמת, כן. זה נראה לו הכי טוב עד לפני האחרון, כן. כן, האחרון עשה את זה פורסים טובים מאוד של יובל. אבל לא יכול לעשות תמיד עם הצבא הזה. אני חושב שבמצב הזה הגרייטר ספייר בדרך, אינפסטורים גם, צבא מפחיד ביותר, הכי מפחיד שיש, אינפסטורים וברולורדים. אין לי יובל פשוט דרך לעצור צבא כזה, ופיור כבר אוסף 1300 גז. כן, הנה, הקרב הזה מתחיל, פאנגלים טובים פה באמצע, הרוצ'ים עושים הרבה נזק. הרבה פאנגלים יורדים. צריך לברוח איתם ודחוף. כן. הוא חייב לברוח איתם. הוא עדיין מוביל בסופליי, אבל הוא הולך לאבד פה איזה 7 אוברלורדים. זה המון אוברלורדים. ויש לו המון קורפטורים. למה יובל שוט לא מתקיף? יש, הוא מתעסק עם צבא מאחורה. עכשיו זה הכל עניין של זמן. תראה כבר כמה גז יש פיור, עוד מעט יצאו הברודלורדים. ברגע שיצאו הברודלורדים האלה, עם האינפסטורים והלינגים זה יהיה גמור, ליובל שוט אין זמן והוא לא יודע על זה, הוא נשאר באמצע המפה. אוקיי, הנה הוא בא להיות אגרסיבי, אין לו כסף כמעט לעשות יותר מדי reinforce, אבל הוא חייב. אין לנו עדיין את הגרייטר ספייר, יש לנו פה די הרבה לינגים ודי הרבה אינפסטורים. גרייטר ספייר מוכנה, עכשיו הוא כבר עדיף שיוותר על כל מה שיש רק כדי לעשות הברולורדים. נכון. ברח עם הקורפטורים, ברח עם כל מה שאפשר, רק אוי לא. תיצור ברודלורד אם המשחק הזה נגמר, תלחץ על הברודלורד כבר, אני לוחץ על הברודלורד. חץ בי! לא עובד, זה ברודלורד! הוא נכנס לאנגייג'מנט פה, יש פה המון סטוקרים, יותר מדי סטוקרים, הקורפטורים לא עושים כלום, זה נוביס, אני רוצה לצעוק עליו גם. אני לוחץ על הברודלורד אם האחים... מה הוא עושה? תראה... וואו, רק תיצור ברודלורדים. וואי, אני לא יודע מה קורה עם פיור, אבל זה בדיוק מה שיובל היה צריך, אתה... הנה, 8 ברודלורדים, איפה הם? מעל המים. אבל זה מאוחר מדי. זה באמת מאוחר. תראה כמה סטוקרים יש, אין אינפסטורים ולינגים יותר, הוא מפסיד את האקספנשנים שלו. יש אינפסטורים בצד, אבל עד שהברודלורדים יגיע ייקח 5 שנים, אולי 6. טעות קריטית. טעות קריטית. המשחק הזה ברח לו פשוט בין האצבעות, מדהים. קורה הרבה לזרג. קטע הזה אני לא אוהב זרג, זה לא כיף. הנה הברודלורדים נכנסים פה, יש לנו המון המון בלינקסטוקרס, בינתיים יובל שוט לא מתקיף את הקור... מה הוא עושה? הנה האינפסטורים עושים פאנגל. יכול להיות שפיור עדיין יצא מזה, יכול להיות שפיור עדיין יצא מזה, יובל שוט מתחיל לברוח החוצה, הוא הורג את כל האינפסטורים, שזה טוב. אבל הברודלורדים האלה מפחידים, עוד 30 לינגים בדרך, הוא יוכל להשאיר כאן אולי את הסטוקרים עוד קצת זמן אם הוא ירצה, וזה יהיה טוב, הוא שולף אפילו דרונים, לא, הם הולכים לבסיס אחר. אבל יובל שוט פשוט מאבד פה יחידות לחינם. יובל שוט תעשה כבר בלי... זה כבר... וואו. הוא חייב לברוח מכאן כי הברודלינגס נאספים. זה לא יובל. חייב... ברח, יובל, ברח! הנה הוא מביא כמה סטוקרים מאחורה אבל הם נעלמים תוך איזה 3 שניות. הם כנראה הרגו רק איזה ברודלורד אחד שזה גם משהו אבל לא יותר מדי. הגרייטר ספייר לא נהרסה גם. ויש לפיור טון הגז בבנק. אז כנראה שיובל שוט בצרות, הוא לא בנה בסיס רביעי בכל הזמן, אז זה בעיה רצינית תכלס. הוא עכשיו הולך לדארק שריין, זה... יש לו הרבה מאוד גז, אבל זה סוג של דספיריישן לעשות כן. דארק שריין, זה אומר טוב, אולי אני אשלח לו כמה דארק טמפלרים, במקרה ארוג לו שתי אקספנשנים, ואז אני אשחק את הזן. אבל בעצם היה לו את הצבא לעשות את הברודלורדים, בוא נראה, זה בעצם... היה 8 ברודלורדים, הוא הרג לו אחד, אבל היה לו מלא סטוקרים. הוא פשוט פחד, הוא פחד. הוא פשוט לא תקף, הוא היה צריך להיכנס איתו. הוא היה פשוט צריך להיכנס לתוך הברודלורדים, הוא יכל להרוג אותם, הם גם היו בה למעלה, לא היה את הלינגים. כן, רגע, חכה שנייה, אני חושב שפיור עושה פה טעות. הברודלורדים שלו לבד, מופרדים משאר יחידות שלו, לא שיש לו יותר מדי, אבל עדיין. הוא שוב נותן חלון ליובל שוט לעשות נזק, יובל שוט נכנס, הוא יכול להרוס פה את הגולד שהיא לא הכי קריטית עכשיו, לינגים נכנסים לא יותר מדי, קורפטורים יפים מלמעלה, הם לא יעזרו יותר מדי, עד שהברודלורדים באים, סף, לא יודע,